היי, אנחנו בוריס וליטל. גדלנו בבתים רוסים בפריפריה. פיתחנו קריירות של מצטיינים. אבל איך מצאנו את עצמנו בתוך כלוב זהב? ואיך יצאנו ממנו? נשתף בהצלחות, בכישלונות, וגם לפעמים נארח אנשים שיספרו לנו איך הם עשו את זה. אתם מוכנים לצאת איתנו למסע? שלום לכולם, אנחנו ממש מתרגשים. ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, כלוב זהב. אני ליטל, ואיתי בעלי בוריס. תודה שהזמנת אותי. תודה שאתה מוזמן תמיד. זהו, אנחנו פה על הספה בבית. כן, במקום המוכר. מנסים שזה יהיה הכי אותנטי, והכי זול שאפשר כמובן. זהו, אנחנו נספר על המסע האישי שלנו. כן. ואנחנו בתקווה ניתן עצות סופר מועילות ופרקטיות, ונשתף גם בתכלס מה קורה איתנו, כי אנחנו רוצים להביא משהו סופר אותנטי לעולם הזה. במסע האישי שלנו מבחינת הקריירה, הכל, מבחינת החיים, הנדלן. כן, המסע שלנו זה כאילו לחיות את החיים טוב, הנדלן זה אמצעי, ההשקעות זה אמצעי, אבל הרעיון הוא לחיות טוב, ולא לחיות טוב בגיל 70, אלא לחיות טוב עכשיו. ודי הגענו לזה, כל שנה שלנו נראית אחרת, כן. כל שנה אנחנו מגלים דברים חדשים, יכול להיות שבסוף הפודקאסט נהיה במקום אחר לגמרי, ואנחנו כאן לשתף גם את המסע, תובנות, מסקנות, ללמוד ביחד, ולראות לאן נגיע. כן, אז אולי נתחיל באמת לשתף איפה אנחנו היום, כן. ואז נעשה רוורס, ונראה מאיפה התחלנו. אז אני אתחיל מזה שאני אגיד, יש לנו היום אנחנו מבחינת מה אנחנו עושים. ביום יום. אז היום יש לנו חברת נדל"ן, שנקראת למד קפלן בע"מ, ואנחנו עוזרים לאנשים לבנות איכות חיים באמצעות השקעות נדל"ן. בסדר, לנו אישית יש 11 נכסים, ש5 מהם זה דירות בארץ, והיום יום שלי נראה זה שאני מדבר עם אנשים, מוצא עסקאות, מייעץ לאנשים וכאלה, וליטל יותר על הקטע השיווקי, לצלם, להגיד מה נכון יותר לעשות. לארח חברה בחברה. כן. יש, היא גם יועצת עסקית, גם יועצת שיווקית, גם הכל, הכל, הכל. פעם היא עשתה עיצוב פנים, היום היא פחות עושה את זה. וזהו, יש לנו המון המון זמן פנוי. אנחנו אחרי 4 עם הילדים. אין לנו הורים שגרים בהרצליה, אז אנחנו לגמרי לבד, יש לנו 6-7 שעות לעבוד ביום. וזהו, וגם בתוך 6-7 שעות האלה יש לנו זמן לארוחת צהריים ביחד, להתאמן ודברים כאלה. והגענו לזה יחסית בגיל לא מבוגר, אני בן 36 החל משבוע שעבר, ליטל בת 32. החל מחודש שעבר. כן, וזה לא שנהיינו מולטי מיליונרים בשביל זה. אנחנו גם לא בחופש כלכלי. אנחנו לא בחופש כלכלי, אנחנו עובדים, אנחנו עושים משהו שנחמד לנו, אנחנו לא עובדים המון, ואני חושב שבסוף, זה משהו שיותר כדאי לשאוף אליו אפילו מחופש כלכלי, כי חופש כלכלי זה משהו שכולם רוצים, אבל זאת קצת סיסמה שאף אחד כמעט לא מגיע אליה, זה גם משהו... יכול להיות שנגיע לחופש כלכלי, ונגיד שהחופש הכלכלי כן. זה משהו שלשאוף אליו. גם כל אחד ממציא משהו אחר. בסוף אני חושב, חופש כלכלי נגדיר משהו שאנשים יבינו, כי יש כל אחד שמגדיר משהו אחר, אז לצורך הפודקאסט הזה, חופש כלכלי זה כשיש לך נכסים שמניבים לך הכנסות, שמכסות את כל ההוצאות שלך, ואתה לא חייב לעבוד בכלום. בסוף, אנחנו לא בחופש כלכלי, אנחנו לא יכולים להפסיק לעבוד, אבל אנחנו כן יכולים להיות רגועים ולעשות משהו שנחמד לנו. אני מתעסק חצי מהזמן בדברים שלא קשורים לעסק, בפיתוח רעיונות. בפיתוח העסק, דברים שכיף לך. לעוד עסק, כן, דברים עדיין קשורים לנדל"ן. אבל אני חושב שבסוף, אם אתה שואף למצב כזה, שזה, בוא נקרא לזה, עצמאי בעצימות נמוכה, עצמאי באיזי. כן. זה משהו שאני חושב אנשים, גם אם הם יהיו בחופש כלכלי, הם לא יישבו בבית ולא יעשו כלום. גם כשאתה בן 70, אם אתה בחופש כלכלי, בפנסיה והכל, זה לא בריא לא לעשות כלום. זה לא כיף. זה משעמם. נגיד, אני כביכול יוכל לא לעשות כלום. אני יכולה לא לעבוד בכלל. אבל זה באמת משעמם. זאת אומרת, אוקיי, אז חודש אני לא עובדת, חודשיים אני לא עובדת, אבל בסופו של דבר, איפה הפוטנציאל? גם אין מה לראות בנטפליקס. כן, הנטפליקס, אין לי כבר מה לראות בנטפליקס. אז זה די משעמם, זאת לא המטרה בסוף בחיים, ואנחנו כן אנשים סקרנים, ואנחנו כן אנשים ששואפים גבוה, ואנחנו רוצים להצליח בגדול. בואו נחזיר אותם שנייה אחורה, אבל... כן, אז רק אני רוצה ליישר קו, שאנחנו בפודקאסט הזה, אנחנו לא מנסים להביא אף אחד לחופש כלכלי, כמובן שזה נחמד אם תגיעו לשם,
אבל פשוט, אם אתם תנסו ותבזבזו 20 שנה מהחיים כדי להגיע לחופש כלכלי, יכול להיות גם, אף אחד לא מבטיח שתחיו 22 שנה בשביל ליהנות ממנו. כן. אז אנחנו בעד ליהנות עכשיו, ופשוט להגיע לאט לאט למצב שאתה חי כמו שאתה רוצה, בגיל צעיר, נהנה עם עצמך, עם אשתך, עם הילדים, ואיך אנחנו הגענו לזה כבר עכשיו, וזהו, כל שנה נהיה יותר כיף, אבל זה מטרה שהרבה אנשים כשהם רואים, כשהם מדברים איתי או איתך שהגענו אליה, אז הם תמיד שואלים איך, ואנחנו מספרים והם מאוד מתלהבים, אז עכשיו אנחנו נשתף את זה גם בפודקאסט עם החברים הווירטואליים מאחורי הטלפון בפקק. אז נתחיל, מאיפה נתחיל? מאיפה שהמסע שלנו המשותף התחיל. שהכרנו, אני הייתי בת 19, היית בן 23, באופן רנדומלי כזה יצאנו עם זוג חברים שלנו, עם חברה שלי וחבר שלך, ושם הכרנו, וממש הוקסמתי, בוריס שאל אותי, אתה מבין אותי, בוריס שאל אותי, מה המטרות שלך ל5 שנים קדימה? ואני כזה, מה? מאיפה הוא בא אליי? אני בת 19, אני גם בדיוק הייתי לפני ניתוח, שתכף קצת יותר נשתף, ואמרתי, וואי, החלום שלי היה בגיל 19 להיות אדריכלית, והרגשתי שזה משהו בלתי מושג, ואני ובוריס במפגש חברים הזה, ישבנו וחשבנו מה אני אעשה בחלום, איך אני אגיע אליו, ולאן אני אשאף, וממש הוקסמתי. כן, אני הייתי מגיל, זה היה גיל 23, אני כבר מגיל 18 או 19, התחלתי לראות סרטונים של התפתחות אישית. הייתי פנאט של הדבר הזה, או פריק של הדבר הזה, כי תמיד הרגשתי, אפילו מגיל 12, הרגשתי שוואלה, חיים זה משהו שצריך לנצל טוב, ליהנות ממנו, אז ניסיתי ללמוד כמה שיותר מהר, כמה שיותר הרבה, איך לחיות טוב. כבר מגיל 18, 19, וזהו, עשיתי את זה, כשהכרנו, הייתי בן 23, כבר הייתי מהנדס מהטכניון, אבל עדיין לא היו לי שום תוצאות כלכליות בשום דבר, ואיכות החיים שלי לא הייתה להיט, הייתי בשירות חובה, הייתי עתודאי, בגיל 22 וחצי התחלתי רק לשרת בצבא, התחלתי את השירות חובה. אני קיבלתי משכורת של 50 ממינימום עד גיל 25 וחצי. שזה כמה היה? לא זוכר, זה היה איזה 1,000 שקל, משהו כזה. קיבלתי עוד כמה מאות שקלים, הייתי כאילו מהנדס בצבא, קצין מהנדס, שזה עדיין ג'ובניק. קיבלתי כמה, לא זוכר, 1,000 שקל, 1,200 שקל, על זה שהייתי משרת 3 שעות מאיפה שההורים שלי גרים, אז קיבלתי קצת מאות שקלים אקסטרה. אציין שהיום אנחנו גרים בהרצליה, אבל במקור אנחנו מנוף הגליל, נצרת עילית לשעבר, הכרנו בנצרת עילית, אני גרתי בנצרת עילית, ובוריס אז היה חייל, והוא גר בקריית אונו בזמנו. הייתי קצין אקדמאי. קצין אקדמאי. לא לזלזל. לא מזלזלת. אבל אז התחלנו ככה להיות בקשר, ואני אמרתי לבוריס, אני באמת הייתי במצב אחר לגמרי. לא, הייתי אפילו קצין אמיתי, אפילו הייתי אחרי קורס קצינים, הייתי סגן. אופה. כן, הייתי קצין אמיתי כבר. אז, ואמרתי לו, תקשיב בוריס, אני באמת אתה בחור רציני, אבל אני הולכת עכשיו לעבור ניתוח מוח, ויכול להיות שאני באמת אתעורר מהניתוח, ואני לא אזכור אותך יותר, כי זה ניתוח יש לו סיכון לאבד את כל הזיכרון. כן, לאבד את הזיכרון, אני לא אזכור איך מדברים, אני לא אזכור אותך, איך לכתוב, והוא אחרי לימודים בטכניון, ואני עכשיו כנראה הולכת לעבור ניתוח, ואני הולכת לחזור הרבה הרבה אחורה, והרגשתי שכאילו יכול להיות שאין לנו סיכוי, וגם למה שתעשה את זה. אבל זה לא נורא, חשבתי לעצמי, מה זה משנה? גם אם אתה מתחיל לעבוד על משהו במחשב, ואז עושה לך ריסטארט אחרי 3 שעות, בסדר, אז אתה מתחיל מחדש, לא נורא. זה יהיה לי ריסטארט כזה. אז מקסימום יהיה ריסטארט, כן. זה היית תמים. אבל מאוד אהבתי שהוא שואף גבוה, והרגשתי שגם אני בתור מישהי שהולכת לעבור את הניתוח מוח השני שלי, כי כבר עברתי ניתוח מוח ראשון קודם, הייתי מאוד מאוד דבקה במטרה. גם קודם איבדתי את הזיכרון כבר בגיל 16, עברתי את הניתוח הראשון, איבדתי את הזיכרון, לא ידעתי לדבר, לא ידעתי מי זאת אני, לא ידעתי מי זאת אמא שלי, לא זיהיתי את עצמי במראה, והייתי צריכה ללמוד הכל מחדש, אז אני הרגשתי שיש לי צורך להזהיר את בוריס לקראת מה הוא הולך, לאיזה קשר הוא נכנס. ובוריס הרגשתי שהוא ממש מוביל אותי דרך, ואז באמת התחלנו את הקשר, והוא גם בא מבית שהוא לא פשוט, הלכנו כזה לדייט ראשון, לפני הניתוח, באיזושהי מסעדה בנוף הגליל,
ובאמת הוא הגיע באוטובוס. היה דייט יקר, עלה לי עשרות שקלים, אני לא אשכח. כן. אתה רוצה לספר מתוך מאיזה... הון של מאות שקלים אתה שצברתי. רוצה לספר אולי מאיזה בית אתה מגיע? כן, אז אני וגם ההורים שלי וגם שלך עלו בשנות ה-90, כל הרוסים, זה היה הטרנד, כמו שעכשיו ה-ChatGPT זה הטרנד. אז פעם היה טרנד לעלות לארץ בשנת 1990, ההורים הגיעו, עבדו בכל מיני עבודות שלא קשורות לשום מקצוע, אבא שלי, כשאנחנו הכרנו, לא משנה, אבא שלי הוא היה, מאז שאני בן 6, הוא היה על קצבת נכות, עשה תאונת דרכים ענקית, משהו, כאילו, היה לו 5% סיכוי לשרוד, יצא מזה, יצא עם 100% נכות, והוא לא עבד. אז הוא היה על קצבת נכות כאילו, מאז שהכרנו וגם 20 שנה לפני זה. ואימא שלי, גדלתי במקום שקצבת נכות, ואימא שלי עבדה חצי משרה, רבע משרה בתור גננת, אחר כך היא הפכה להיות מורה למוזיקה, רק אחרי איזה 20 שנה בארץ, משהו כזה, 25 שנה, היא קיבלה באמת מעמד של מורה עם קביעות, או איך שזה לא נקרא. אז היינו מתחת לקו העוני, המשפחה שלי, לא היינו אף פעם רעבים, אבל היינו מתחת לקו העוני, והיינו גם מאוד, במצב מאוד צנוע, יחסית אפילו לעיר שגרנו בה, שזה עיר בפריפריה. אבל לא היה חסר כלום מבחינת צרכים ביולוגיים, כמו אוכל ומחסה, כן. וזה. והמשפחה שלך, הם... עולים חדשים, לא עולים מתחת חדשים. לקו העוני, אבל... עבדו בעבודות שלא רחוקות משכר מינימום. עבדו קשה, לא ראיתי קשה. את ההורים שלי יותר מדי, ראיתי זהו. אותם בסופאשים, זה כזה סבתא בסלון. אוקיי, אבל מה שאני מאוד אהבתי בבוריס, זה שלמרות שכביכול העוני הזה, היו לו שאיפות מאוד גבוהות. הוא תמיד שאף גבוה, הוא תמיד חשב איך לעשות את הכסף. זאת אומרת, גם בדייט הראשון, שבקושי היה איך לשלם את הדייט, אני ידעתי שאנחנו לא נהיה במקום הזה, ידעתי שאנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. כן, זה טיפ חשוב לרווקים שהם עניים. כן. אם אתם עניים מאוד, אז טוב שיהיו לכם שאיפות, זה עוזר בזוגיות, למצוא בת זוג. לפחות להעמיד פנים שיש שאיפות, עד שבאמת יש משהו. אז חודשיים אחרי שהתחלנו לצאת, עברתי את הניתוח מוח השני שלי, ובאמת קמתי מהניתוח, לא איבדתי עוד הפעם את הזיכרון לחלוטין, כמו בניתוח הראשון, ידעתי לדבר קצת, היה לי מאוד קשה לשלוף מילים, הייתי כותבת תפוח עם כף סופית, זה כאילו חזרתי הרבה אחורה, ובוריס ממש היה שם, זאת אומרת, אני הייתי אחרי ניתוח מוח, אבל הוא מאוד עזר לי במנטלי של לשאוף גבוה, עוד הפעם חזרנו למטרות, אמרתי, איפה עכשיו הלימודי האדריכלות שלי, לעומת עכשיו שאני בקושי כותבת ובקושי מדברת, ושליפת מילים, ושמות של אנשים ושמות של עצמי, ובאמת שכל כך הוא שאף גבוה, שאמרתי, טוב, מה הכי יעזור לי עכשיו ללמוד מילים? אמרתי, יאללה, אחרי ניתוח מוח, 3 חודשים אחרי, נרשמתי לפסיכומטרי. למדתי את כל המילים שיש, גם באנגלית, גם בעברית, ישבנו, למדנו, ובאמת זה משהו שמאוד מאוד קידם אותי, ואומנם לא נרשמתי ללימודי אדריכלות, בבגרות היו חסרות לי כמה נקודות במתמטיקה, אז לא נרשמתי ללימודי אדריכלות, אבל נרשמתי ללימודי עיצוב פנים, במכון הטכנולוגי חולון, לימודים של 4 שנים, התקבלתי, לא האמנתי שהתקבל, אבל התקבלתי ומאוד אהבתי את התחום, זה היה לי כיף, ולקראת שהייתי צריכה לעבור לחולון, כי הלימודים הם בחולון, ואז אני ובוריס עברנו לגור ביחד, נכון. שדירה מסכנה בבת ים. נכון, זה היה, אני הייתי עוד בשירות חובה, נכון? כן, הייתי צריך לעזוב את השותף שלי, שהוא היה חבר ממש ממש טוב, נטשתי אותו, שיחפש חבר אחר, סתם, עדיין אנחנו חברים בלב, ונפגשים הרבה, בכל מקרה, אז עברנו לגור ביחד בבת ים. נכון. כי, לא יודע, היה יותר זול נראה לי מחולון, אבל גרנו בבת ים ליד הרכבת ביוסף טל, שזה היה קרוב. והייתה לנו דירה דווקא, היא הייתה במצב על הפנים, אבל היא הייתה גדולה. נכון. היה לנו אפילו חדר שהיה בו מעברר על הרצפה, מאז שנכנסנו, ולא פתחנו. לא השתמשנו במעברר או בחדר. כן, כי הייתה 90 מטר דירה נראה לי. נכון. זהו, ואז אני באותו זמן שאת עשית תואר ראשון, אני לא זוכר אם אני כבר... עשית את התואר השני שלך. עשיתי תואר שני בהנדסת מערכות מידע, או מערכות ידע בטכניון, המשכתי לתואר שני, כי חשבתי שזה מה שצריך לעשות, כאילו חשבתי שזה מה שאני רוצה, זה בעיקר היה מוכוון כסף, כי אמרתי אם אני רוצה לעבוד בהייטק ולהרוויח מלא כסף, אז אני צריך להיות עם כמה שיותר תארים, להיות מרשים וכו',
ואני, הייתה לי איזושהי נקודת מפנה בגיל 24 או משהו כזה, שנה לפני שנכנסתי לקבע, שאני אמרתי שאני לא הולך להיות בקטע האיש הטכני של המחשבים, כי לא יודע, היה לי גם משעמם, הרגשתי שגם אין לי איזשהו סופר כישרון בזה, ומאוד אהבתי לייעל דברים כל הזמן בחיים, לחשוב איך יותר יעיל לאסוף את החברים בדרך לאנשהו, או לטוס לחופשה, וגם לעבוד בחלקית, נגיד עבדנו עם חברים, אלון וגל וכל החברים, עבדנו באילת, בחופש של גיל 18, סוף כיתה י"ב, באילת. לא היה לנו כסף כזה לחופשה, אבל אמרנו, אם נעבוד שם בבית מלון, אז נקבל על הדרך מקום לישון ואוכל. אז עשיתי איזה תכנון כזה, והלכנו כל החבר'ה, וזה היה מאוד מוצלח. ותמיד אני מנסה לחשוב איך לעשות משהו הכי הכי יעיל, ואז גיליתי שיש מקצוע כזה שנקרא ייעול תהליכים, יש לו כל מיני גרסאות, ואז בדקתי אם יש דבר כזה בצבא. בצבא, אחד היתרונות הגדולים של הצבא, במיוחד כשאתה קצין, שאפילו שאתה מאוד צעיר ומאוד חסר ניסיון, יכולים לתת לך אחריות על משהו ענק. ואז אתה מתעסק במשהו ענק שאתה מאוד צעיר ולא יודע כלום, ואז כשאתה מסיים את ההתעסקות הזאת, אתה באמת, יש לך ניסיון שמאוד מאוד קשה לקבל באזרחות, כי באזרחות אף אחד לא ייתן לך לעשות משהו שאתה יכול לגרום לנזק של מיליונים לארגון. אבל בצבא זה מי שיש, אנשים צעירים, אז נותנים להם. בקיצור, אז עזבתי, הייתי בשני שליש תואר שני, היה לי ממוצע מעל 90, בטכניון שזה, ואחרי שנתיים של השקעה למות. ואני אספר שהוא קרא את התחת, בתואר הזה, עד 2 בלילה. בטירוף, עשה שיעורים פרטיים, כדי, עשיתי שיעורים פרטיים לא בשביל התואר, אלא בשביל לשלם שכירות. כן. כי לא רציתי לגור במעונות חיילים כאלה, אז עשיתי שיעורים פרטיים בשביל לשלם שכירות, אבל עזבתי את התואר אחרי שנתיים, זה היה באמת כאב לב מטורף. כאילו עוד סמסטר והיית מסיים, לא? עוד סמסטר הייתי צריך לעשות תזה, כי זה תואר שהיה נקודות של קורסים ותזה, אז את התזה לא עשיתי, אפילו לא התחלתי, כי אמרתי זה לא הכיוון, אמרתי טוב, אני הולך אחרי החלומות, לוקח סיכון, לא זוכר איזה סרטון ראיתי שסובב לי את הראש, וביקשתי מהצבא ללכת לתפקיד של ייעול תהליכים, בגיל 25 התחלתי לעשות ייעול תהליכים במקום עבודה טכנית במחשב, באתל, שזה עוד לפני 8200, הייתי מייעל תהליכים במזון, דלק, רפואה, תחמושת, כל הדברים האלה, מגיע למקום כמו ספיישל פורסס של ייעול תהליכים, ואז התחלתי כזה, כמו שאומרים לך, תחפש מה אתה אוהב ותעשה מה אתה אוהב, אז פה זה פעם ראשונה שבאמת הרגשתי שאני עושה מה שאני אוהב, זה היה בגיל 25, עדיין הייתי בשירות חובה, ממש נכנסתי לקבע, כאילו איפשהו בנקודה הזאת, התחלת ללמוד, כן. ואז אחרי שהתחלתי לעשות את זה, ואפילו נכנסתי לקבע, את היית בלימודים, היינו עדיין עניים, בסדר? גרנו, עברנו לגור בחולון. כן, שיפור דיור. עברנו מדירת 90 מטר שבורה, לדירת 50 מטר, חצי שבורה. כן. שהייתה 3 חדרים כזאת, גרנו ב5 שנים. נכון. כמעט 5 שנים, 4.5. בזמן הזה קרו כמה דברים. עכשיו את למדת. אני למדתי, קודם כל, גם פעם הסיפור שלי שאיבדתי את הזיכרון, לא ידעתי לדבר, היה סוד שאף אחד לא ידע, וכשנכנסתי ללימודים, ממש תמיד הרגשתי שאני גם צריכה להיות במין מרוץ כזה, כי אני צריכה להיות כמו כולם, ולא מישהי שעברה ניתוח מוח וקשה לה לדבר. הרגשתי שאני צריכה להשלים פערים, ולא סתם גם תמיד שאפתי כזה להצטיין. כי אם אני כבר קשה לי, ואם אני כבר עובד כל כך קשה, שאני אעשה את זה ממש טוב. אז ממש למדתי, קראתי את התחת, תמיד רציתי להיות מצטיינת של הסמסטר, קניתי את החומרים, פה ושם גם עבדתי, העברתי שיעורים פרטיים לאיזושהי תלמידה כזאת מתוקה, וזה תמיד היה כמו מין מסע של עבודה קשה, החלום זה להיות, היה לי חלום להיות מעצבת פנים, לעבוד אולי באיזושהי חברה טובה, להצטיין בתואר, אתה היית בתארים שלך כמישהו שהוא בטכניון, זה היה בשבילי גם השראה, כאילו להצליח, להיות הכי טובים. כי אנחנו מצליחים בכיוון שכיוונו אותנו, כי המשפחה שלי, נראה לי גם המשפחה שלך, המשפחה שלי אמרו, אתה צריך לעשות תואר ראשון, עדיף בטכניון, די חייב, אצלנו זה היה חייב בטכניון תואר ראשון, תואר שני גם חייב, כן. ואז אתה כאילו מתחיל להיות בסדר. כן. ואז אתה הולך לעבוד איפשהו. אני די הרגשתי נחיתות שאני מעצבת פנים ולא מהנדסת איזה פיזיקה או משהו כזה למוצא הרוסי. בתרבות של הרוסים, כן. אם אתה לא... אבל זה מה שאהבתי. כן, אז גם, זה ממש לא ברור מאליו ללכת להיות מעצבת פנים כמשפחה רוסים. ואז אני החלפתי את התואר והלכתי ללמוד מנהל עסקים.
כי אמרתי, טוב, אני אוהב לייעל תהליכים, והצבא מאפשר ללמוד, הצבא נתן, נראה לי, הוא נתן חצי יום חופש בשבוע, מתנה, מי שלא הולך ללמוד תואר שני, או שזה כמעט מתנה, אתה צריך לשלם על זה, זה 5 ימי חופש בשנה, אתה מקבל חצי יום חופש בשבוע, שזה אומר בשנה 25 ימי חופש, סך הכל אמרתי, מה זה? שווה ממש, וגם זה מעניין. אז התחלתי התואר, וגם כל המשפחה שלי אמרה לי, תקשיב, מה זה מנהל עסקים? כאילו, מה זה בדיחה? מה זה עסקים? קיצור, וגם כשעזבתי את התואר השני, גם עשו לי את החיים סופר קשים, וגם אני למדתי תואר ראשון בכלל בטכניון, בהנדסת תעשייה וניהול, שזה, כאילו, מבין המהנדסים יש בדיחה כזאת של תעשייה וניהול, איזה דשא וטיול, או מאפייה ובישול, כל מיני כאלה. אז אצל רוסים זה בכלל, לא הצלחתי להסביר, כאילו, ניסיתי להסביר לאבא שלי למה התואר הזה הוא בסדר. אבא שלי היה גם מהנדס תוכנה, וגם מדעי המחשב עושה תואר שני. אני רוצה להבין, מה זה התואר הזה? למה אתה צריך את התואר הזה? מה זה התואר הזה? כן, ממש תת רמה. התחלתי את התואר השני, ותוך כדי התואר השני, נראה לי שלא סיפרתי, אני לא יודע אם סיפרתי את זה בפודקאסטים אחרים, אבל הלכתי, שילמתי כמעט כל החיסכון שלי, הייתי מקבל איזה משכורת, או 7 או 9, תלוי איפה תפסת אותי בשירות, בקבע. הייתי משלם לקואוצ'ר, לא יודע, קואוצ'ר או יועץ עסקי, או מישהו שיעזור לי להבין איך אני מרוויח כסף אחרי שאני עוזב את הצבא. בירושלים, הייתי נוסע. בוריס היה נוסע, כאילו זה חצי מהמשכורת שלו, היה נוסע, אני זוכרת פעם בכמה זמן? הייתי פעם בשבוע נוסע, ב5 בבוקר נוסע, כדי להספיק להגיע לצבא ב8:30 או 9, לא זוכר, בקריה. שזה היה ממש מחוץ לקופסה, מחוץ לסטנדרט המקובל. מי זה קואוצ'ר? מה זה בכלל בימים דאז? מה זה קואוצ'ר בכלל? היה לי קואוצ'ר גם בשירות חובה לפני זה, שלקחתי מארגון של מעוף. קיצור, נעזרתי בקואוצ'ר כי תמיד הייתי צמא, אני לא מבין איך אני אמור לחיות בנחת כלכלית כשאני מסיים עם הסיפור הזה שנקרא צבא, איך אני מגיע לנחת כלכלית? כי ראיתי את דוד שלי הוא גאון מטורף, אח של אבא שלי, גאון מטורף, עובד בהייטק, באמת סיים בהצטיינות 2 תארים בטכניון, וראיתי שהוא עובד המון שעות. הוא גאון, הוא כנראה אוהב מה שהוא עושה, אני לא רוצה לעשות מה שהוא עושה, אבל אמרתי, וואו, הוא כל הזמן עובד. ואני אמרתי, לא, אני... הוא עובד בחברות מטורפות. חברות הכי מטורפות. הכי מטורפות. אז, אבל אמרתי, אני, כאילו מה, בשיחות בערב וזה, עובד מול ארצות הברית, אמרתי, אני לא רוצה, אני רוצה שיהיה לי נחת בחיים האלה, שאם אני, וזה, לא יודע, לי זה לא נראה כמו חיים של נחת, האמת עד עכשיו, הוא עובד בדברים כאלה, הוא נראה רגוע לגמרי, וזה מתאים לו. אני לא יכול, אני לא רואה את עצמי עושה את זה, כאילו, וזה המסלול שהטבו אותי. עכשיו חשבתי, מה אני אעשה משהו אחר? אם אני לא הולך להייטק, כל דבר אחר מבחינתי הוא גרוע יותר, זה גם אתה עובד סופר קשה, וגם אתה לא מקבל משכורת שמאפשרת לך לחיות במדינה הזאת. אז אמרתי, טוב, אז כאילו, אבל הייתי גם לא הפתרון. אז הלכתי לה וניסיתי להבין מה אני עושה. גם כשאתה מנסה להבין מה אתה אוהב לעשות, זה גם קשה. איפה אני יודע מה אני אוהב לעשות? צריך לנסות דברים, אני לא יודע, כאילו צריך מנחה כלשהו, לא היה לי מי שיעזור לי. ובמשפחה שלי אין לי איש עסקים אחד, אין לי משקיע אחד, אין עורכי דין, אין עורכי חשבון. יש רק מורים למתמטיקה, סבתא שלי מורה למתמטיקה, אבא שלה היה מורה למתמטיקה, אמא שלו גם הייתה מורים למתמטיקה. לא לעשות 5 יחידות, אתה לא נכנס לבית. כן, כאילו, באמת, אין מי שיעזור לי לצאת מהדבר הזה, וגם כולם אנשים שעובדים מאוד מאוד טוב, אפילו אבא שלי, היו לו כל מיני תחביבים, והוא עשה אותם ממש טוב. אבל זה לא עוזר לנחת כלכלית. אני גם לא רוצה לחיות בסוף אנחנו גרנו הרי במרכז בתקופה הזאת. גרנו בחולון, ואמרנו, טוב, איך? עדיין... איך יוצאים מהדרק הזה? איך אנחנו חיים כל הזמן בלחץ, בעוני? הרי היה לי קודם חלום להיות אדריכלית, ולקראת סוף התואר הלך לי ממש טוב, והתקבלתי לעשות סטאז' באיזה חברת אדריכלים מטורפת, התחלתי לעבוד שם, לא האמנתי בכלל שהתקבלתי לשם, ואמרתי, וואו, אני מרגישה שפספסתי את החלום שלי, אני רוצה עכשיו, אני חייבת להיות אדריכלית. ובגלל שהיו לי חסרות 2 נקודות במתמטיקה, אחרי התואר שלי נרשמתי לבגרות במתמטיקה, רציתי לשפר אותה, אחרי שכבר היית בוגרת תואר ראשון, סופר הצטיינות, כן. וסטאז' במקום שהיית הראשונה בהיסטוריה של המקום הזה שהגיע לשם, הלכת ללמוד בגרות למתמטיקה, שזה מה שאנשים עושים בגיל 16. זהו, חזרתי, ישבתי בבית, בדירה לחולון, התקשרתי איך קוראים לזה? יואל גבע, להכנה למתמטיקה, אמרו לי, תקשיבי, אבל נרשמים איזה שנה לפני, אז את לא יכולה להיכנס, היו לי 3 חודשים. חיפשתי מורה למתמטיקה, היה לי מורה למתמטיקה סרג'ו,
חמוד, שאין דברים כאלה, היה נכנס איתי, עשה לי מסלול 3 חודשים, אני משפרת את כל המתמטיקה, ואני חייבת לעשות את זה הכי טוב שיש. יום, לילה, ישבתי, חרשתי את החיים, הוצאתי 99 ו-100, אחרי 3 חודשים, משהו שבחיים לא חשבתי. בשני שאלונים שהיה צריך במתמטיקה. 2 שאלונים, עשיתי הכל מחדש בסוף. התקבלתי לאוניברסיטת תל אביב, שזה, גם אתה הצפת לי מין רף כזה, אמרתי, אם את רוצה כבר להיות אדריכלית וללמוד איפשהו, אז רק באוניברסיטת תל אביב, כי זה קרוב לנו לבית, אנחנו לא נעבור עכשיו לבצלאל לירושלים, ולא לטכניון לחיפה, רק באוניברסיטת תל אביב. התקבלתי לאוניברסיטת תל אביב בציון 100, שיפרתי את המתמטיקה, והרגשתי כאילו הגשמתי את החלום שלי, שפעם חשבתי שזה בלתי אפשרי בשבילי, אחרי מישהי שעברה 2 ניתוחי מוח, להתקבל לאוניברסיטת תל אביב ולהיות ארכיטקטית. התחלתי ללמוד בסמסטר הראשון, והרגשתי שזה לא שלי, שזה כבר לא ליטל, שזה כבר לא החלום של ליטל עכשיו. כן. אמרתי, מה, אני הולכת עכשיו לבזבז עוד 5 שנים על לימודים? אמרתי, אין מצב. גם בדיוק אחרי התואר הראשון שלי, עשו לי רעיון בטלוויזיה, שהייתי מצטיינת מחלקה על הסיפור שלי. שם פעם ראשונה חשפתי את הסיפור שאיבדתי את הזיכרון, ואיפה אני היום, והתחילו להזמין אותי לכל מיני הרצאות, שאני אעשה הרצאות, אז גם הייתי סטודנטית, התחלתי לעשות הרצאות במקומות, וגם אחרי שסיימתי את התואר בעיצוב, התחילו לאט לאט להגיע אליי לקוח שרוצה שאני אצב לו את הבית, עוד מישהו שרוצה שאני אצב לו את הבית. היית עצמאית מאוד מהר, נראה לי פחות משנה אפילו, לא שנה, היית עובדת סקרה. עבדתי קצת, ממש, במשרדים מטורפים, שם למדתי תכלס את כל הטכניקה ואת כל הדברים הטכניים, ופשוט הרגשתי שלא כיף לי להיות במשרד, לא אהבתי את זה. אבל להיות עצמאית עם לקוחות שבאים אליי וקונים את השירות שלי ושמאמינים בי, ושאני עושה להם כזה שינוי מטורף בבית, ושנותנים לי כל כך הרבה כוח ותקציבים מטורפים לבית שלהם, הרגשתי שזה מטורף. אז אמרתי, טוב, זהו, אני עוזבת את התואר שלי. אחרי כל ההשקעה, כל הטירוף שזה חייב להגיד גם מלא השקעה שלי. אני בתואר, אנשים לא יודעים, אבל כשאשתך עושה את תואר בעיצוב פנים, יש לה מלא פרויקטים שצריך לבנות מלא דברים קטנים, עם כל מיני דבק ומספריים, ולקדוח דברים, זה מלא עבודה, אז היית גוררת אותי, כאילו הייתי גוררת אותי, וגם את האחים שלי, שיש 2 אחים תאומים, כן. היית גוררת אותם, הם באו אליי לפרויקט הם באים, והיינו תוכנים שעות, כדי לבנות את המודלים של ליטל, גמרה אותנו, ובסוף גם עזבה, כאילו, נטשה את התחום, אז לא, אבל המוטיב החוזר, ששנינו, פשוט כל הדרך, כל אחד בדבר שלו, הולך עד הסוף, כאילו, מתאבד על מה שהוא עושה. אני התאבדתי על התהליכים, וגם לעבור יחידה, והמקצוע החדש, ולעזוב את התואר, ולעשות תואר חדש, והקואוצ'ר שהייתי נוסע לירושלים ב5 בבוקר, ועושה את המשימות שלו בלילה. לא משנה מה עושים, אם בוחרים לעשות משהו, עושים את זה עד הסוף. אנחנו פשוט מתאבדים על מה שאנחנו רוצים, כי אנחנו פשוט מאוד מאוד רוצים להגיע לחיים שאנחנו לא מפחדים מעוני, שאנחנו חיים בנוחיות, יש לנו זמן עם הילדים, אנחנו מאוד מאוד רוצים את זה. ואנחנו יודעים שהשעון חול, הוא יתהפך, וזה זמן סופי. נכון. אנחנו לא יכולים, אחרי שיש לנו 3 ילדים, להתחיל את הדרך. כאילו, אפשר. גם לא רק זה, גם תחשבו שמישהי שבגיל 16 איבדה את הזיכרון, כאילו 16 שנה פלוס מינוס נמחקו מחיי. הזמן הוא קצוב, הזיכרונות שלנו הם קצובים. הרגשתי הזמן שלי עוזל, אני חייבת להשלים מהר את הפערים, אני חייבת להיות ילדה רגילה, זאת אומרת, הייתי במין מרדף כזה של לעשות הכל, לעשות הכי. כן, שנינו היינו באיזשהו מרדף, כי גם אין לנו איזשהו גיבוי. אם אנחנו לא מצליחים, נגיד, אני חשבתי לעצמי, היה לי איזה רגע שגרנו בחולון, עבדתי בהייטק, את היית בסטאז', ואמרתי, רגע, אם אנחנו עכשיו, אם אני לא עובד, איך אנחנו אומרים שלם שכירות? כאילו, יש הרבה, כל מי שעבדתי איתו, ההורים שלו מהמרכז וכאלה, ויש הרבה אנשים שפשוט היו משלמים להם את השכירות, או נותנים כל חודש איזושהי תושבת, איזושהי כמה אלפי שקלים שעוזרים. אני אומר, אין לנו על מה להישען, אנחנו חייבים להצליח, ומהר. ואני פשוט הייתי בסטרס מטורף, באמת, אני חושב עד לפני 3 שנים, אולי הייתי בסטרס שישתפר עם הזמן, אבל הייתי בסטרס מטורף, שאמרתי, וואו, אנחנו במרדף, אנחנו חייבים להספיק, להגיע לאיזושהי נקודה שאנחנו במצב בסדר, אנחנו לא יכולים להיות תלויים כל כך, שמפטרים אותנו, ואנחנו גמורים אחרי חודשיים. נכון. אי אפשר. אנחנו התחתנו.
רגע, הייתי קואוצ'רים, צבא, אחר כך מה שעשיתי בייעול תהליכים, מאוד אהבו את זה ב-8200, ואז לקחו אותי, אמרו לי, בוא תעשה מה שאתה עושה רק ב-8200, ועשיתי את זה שם. ואז הרעיון שלי היה בכלל לא נדל"ן, לא חשבתי בכלל על להיות מלווה משקיעים, לא הייתה לי השקעת נדל"ן אחת, לא היה לי 2 שקל. אמרתי, אני רוצה להיות אנליסט, איש מקצוע הכי מטורף, שאי אפשר יהיה בלעדיי, כל החברות ירצו רק אותי, וזהו, ורציתי להתקבל בכלל לחברת ייעוץ, אחרי הצבא, לחברת ייעוץ מקינזי ו-BCG, הגעתי שם לשלבים האחרונים, גם שם שילמתי על שיעורים פרטיים, יותר מ1,000 שקל לשעה, $300 לשעה זה היה, זה לא היה כסף, כל הכסף שהיה הלך על דברים כאלה, חסכתי ממש מעט, וקיצור, ובסוף לא התקבלתי גם, התאבדתי על זה, לא טסתי לחופשות, לא חופשים, לא כלום, התאבדתי על זה. לא טסנו לחופשות, נכון, וגם כשקיבלתי דמי אבטלה, אז התהליך של החברות האלה הוא כל כך ארוך, שכאילו נגמרו לי דמי אבטלה עוד לפני שהגעתי לשלב האחרון בכלל, ואז בגלל שנגמרו לי דמי אבטלה, הלכתי כגיבוי, כבקאפ, התראיינתי גם להייטק. וככה הגעתי לחברת הייטק, כאילו, שלא תכננתי בכלל להיות בה, כאילו תכננתי בהתחלה, אבל באמצע אמרתי לא, אני אעשה ייעול תהליכים בחברות ייעוץ, בסוף זה לא הלך, לא התקבלתי, אז הלכתי להייטק, ואז אני התחלתי בהייטק לעבוד בחברת מאנדיי. מאנדיי הייתה אז חברה כבר לא קטנה, הייתה כבר שווה מאות מיליונים, ואני באתי והייתי בתור אנליסט. עכשיו הייתי מאוד מאוד מרשים ברעיונות, ונתנו לי להיות אנליסט הראשי של המרקטינג, היה תקציב שם של $מיליוני, ולא הייתי אנליסט בצבא, אבל הייתי אנליסט של ייעול תהליכים, לא הייתי אנליסט של מרקטינג, לא הייתי קשור למרקטינג בכלל, לא רציתי כל כך את התפקיד, אבל המשאבי אנוש אמרו לי, קח תנאים טובים, תעשה מה שאתה חושב, המייסד של החברה גם אמר לי, תעשה מה שאתה חושב, אז נתנו לי באמת כמה חודשים לעשות מה שאני חושב, עד שמשהו, לא משנה, היה שם שינויים בכוח אדם, והתפקיד קצת השתנה, חברה מטורפת, חברה מדהימה, בסוף זה היה מדהים, אם הייתי מתקבל לחברת ייעוץ, אז לא היינו עכשיו איפה שאנחנו היום, בחברה הזאת, באמת, זה האנשים הכי מטורפים מהטופ של הטופ, זה ממש זכיתי לעבוד שם, זה כן מאוד מלחיץ, כי הייתי בתפקיד שהרבה היו תלויים בו, כאילו, הייתי עובד לפעמים ישיבות מול המייסדים ישירות, זה היה פשוט סופר סופר מלחיץ, אבל, והתפתחתי שם המון, בקטע של האנליטי, אבל אחרי 3 חודשים, אני שמתי לב שאני עדיין בסטרס מטורף, כי עדיין אין לי... אפילו עוד יותר סטרס. כאילו אני עבדתי המון שעות, הייתי מגיע ראשון, יוצא אחרון, ועדיין, אם היו מפטרים אותי, אין לנו שום הכנסה. כן. אז נכון שהייתה משכורת טובה, אבל אין שום ביטחון כלכלי בכלום. נכון. וכבר חשבתי על אולי דירת מגורים, ואמרתי, אין שום סיכוי לקנות דירת מגורים. בסוף, את יודעת, אם הייתי נשאר שם 200 שנה, אז היה לנו מספיק כסף לדירת מגורים, אבל מי ידע שזה ככה יתפתח? שתהיה מה? שהחברה ככה תצליח וזה. אני עזבתי את האוניברסיטה. אני עשיתי הכל בסדר, תואר ראשון, עשיתי תואר שני וחצי, הייתי ב-8200, הייתי קצין, השתחררתי, הגעתי לחברת הייטק הכי מטורפת, שיכלתי לחלום עליה, ואת מה עשית? עזבתי את התואר, כן. תואר החלומות שלי, שברתי את החלום, והחלטתי שאני פותחת עסק. עכשיו, אף אחד מסביבנו לא היה בעל עסק. אמא שלי אמרה לי, מה את עושה? למה את פותחת עסק? רגע, אבל למה גם... אבל רגע, חכי עד אותה נקודה, אני עשיתי את הכל לכאורה כמו שצריך, המסלול המושלם, כולם חולמים שהילד שלהם יעשה דבר כזה, כאילו לפחות בנוף הגליל, ואת עובדת בסטאז' באיזו חברה מטורפת, ואנחנו עדיין גמורים, אנשים גמורים, כי מספיק שמפטרים אותי, 3 חודשים אני לא עובד, איך משלמים את הסחירות, או כאילו אנחנו ממש סופר תלויים באנשים אחרים, אנחנו לא חופשיים בכלל, אנשים גמורים, אחרי באמת הגענו, כאילו את הגעת לטופ של התחום שלך, אני הגעתי באמת להיות אנליסט בחברה הזאת, זה היה מאוד, כאילו אני חושב שקצת המציאו את התפקיד הזה אפילו בשבילי, כן. זה היה להיות בטופ של הטופ של הטופ, וזה היה פשוט דיסוננס. אבל עדיין אנחנו הולכים למכולת. אנחנו גמורים, אנחנו גרים בדירת 3 חדרים, בבניין רטוב בחולון, אין לנו סיכוי לקנות דירת מגורים, אם מפטרים אותנו אנחנו גמורים, אז לא הבנתי. אני לא, כנראה אנחנו לא עושים משהו
נכון, כי אי אפשר להגיד שאנחנו לא עובדים קשה, אי אפשר להגיד שאנחנו לא משקיעים, משהו לא בסדר, מה אנחנו עושים לא בסדר? גם יש משהו מין פתגם כזה אצל הסובייטים, תעבדי קשה ותצליחי, משהו כזה, עבודה קשה משתלמת. איזה עבודה קשה? אנחנו בברוך, הייתי בן 29 בהייטק, את היית בת 24, 25. כן, 25. היינו נשואים. גמורים, היה לנו חיסכון של כמה, לא זוכר, כולל החתונה, הגענו ל-140,000 שקל. כן. אבל אנחנו באמת גמורים, לא מבינים איך אפשר לחיות, ואנחנו עוד כאילו בטופ של הטופ חיים בבניין רטוב עם דירת 3 חדרים. ולא יכולים לאפשר לעצמנו יותר איך זה יכול להיות? לא יכולים להרשות לעצמנו כלום. כן. זה פשוט נורא. ופה היה לנו משבר גיל 29. היה משבר. רגע, ופה התחלנו קצת לצאת מהמשבר, בזכות זה שאת עשית את הצעד הראשון של העסק. עשיתי את הצעד הראשון של לפתוח עסק. הרגשתי שגם זה משהו שאני הרבה יותר אוהבת, להיות עצמאית. אף אחד מסביבי עדיין לא היה לו עסק, במיוחד לא הורים שלי ולא שלך. עשית את זה קודם כל בתוספת לזה שהיית שכירה. אני כשעזבתי את התואר באדריכלות, עבדתי אצל ראש המחלקה שלי. בתור שכירה. כן, בתור שכירה. 4 פעמים בשבוע, ביקשתי יום אחד חופש, כי רציתי גם קצת להתחיל להכניס עבודה כזה מהצד. פתחתי עסק מורשה, והתחלתי לקבל לקוחות שאני אצב להם את הבית. ואז בשבילי, הפרויקט הראשון שלי, כמה שילמו לי עליו? שילמו לי עליו 7,000 שקל, אבל בשבילי זה היה מטורף, לעומת שעל פרויקט אחד אני מקבלת סכום של 7,000 שקל. זה מטורף, כי זה משכורת שלמה של מעצב פנים בשכיר. כן, כי מישהי שכירה בתחילת דרכה, כמעצב מתחיל, זה די סוג של מינימום. אבל פה פרויקט אחד קטן, 7,000 שקל, זה היה בשבילי מטורף. אבל אמרתי לעצמי, וואו, אבל אין לי פה אף אחד שהוא... איך אני, כמו באדריכלות, צריך קודם כל לבנות את התשתיות. אי אפשר עכשיו לבנות בניין וקומות על כלום. הרגשתי שאני חייבת להבין איך אני עושה את העסק שלי נכון וטוב. כי כמו שאנחנו גם קודם, אם אנחנו כבר נכנסים למשהו, אנחנו נכנסים all in, ופתחתי עסק מורשה, אני חייבת לעשות את זה all in. לקחתי איזשהו יועץ, הוא היה לי מושלם, אבל הוא היה לי גם מאוד יקר. הייתי צריכה לשלם לו איזה 2,500 שקל בחודש פלוס מע"מ. שאז זה היה בשבילי המון כסף, וגם אמרתי לו שהצבתי לעצמי יעד, שאני לא האמנתי פעם שאני אגיע לזה, שאם אני ארוויח 50,000 שקל בחודש, אז אני אשלם לו עוד 10% מכל ההכנסות. אז זאת אומרת, אז גם שילמתי לו 2,500 שקל בחודש, פלוס אם אני עוברת ה-50, אני משלמת לו 10%, ואמרתי, יאללה, all in, אני חייבת לבנות את העסק כמו שצריך. ובאמת, אחרי איזה 3-4 חודשים בעסק, אלה המחירים שהגעתי אליהם, והתחלתי לשלם לו את ה-10% הזה, ואז אמרתי, יואו, זה יקר, מה אני... זה היה איזה חצי שנה נראה לי, משהו כזה. 4 חודשים, חצי שנה. כן. התחלתי למכור... הרווחת יותר ממני, אפילו שהייתי עם כל התארים בכדור הארץ, הרווחת יותר ממני בתור עצמאית חדשה. כן, עצמאית חדשה, עסק חדש, זה היה מטורף. כן, אבל עדיין היו לך מלא הוצאות של הקמת עסק, היה לך יועץ וצילומי הדירה, להראות שיפה אחר כך למי שהבא בתור. תמיד יש גם הוצאות בעסק, זה לא רק הכנסות. אז למרות שאני עובדת ומכניסה אחלה כסף בעסק שלי, אתה במאנדיי ואתה גם מכניס אחלה משכורת, עדיין הרגשנו שגרנו בדירה בתל אביב, גם לא דירה איזושהי וואו, עדיין... פספסת את זה שעברנו לתל אביב, עברנו לשכירות של 5,000 שקל, שזה היה מטורף בשבילנו? כן, שזה היה בשבילנו מטורף, לשלם 5,000 שקל בחודש, ועדיין אבל אנחנו מרגישים שלא משנה כמה אנחנו עובדים קשה, כמה אנחנו מביאים את המקסימום, אנחנו פשוט, זאת לא הדרך הנכונה לנו, איפה טיפה של נחת, איפה טיפה של חופש, איפה טיפה של מתי נקנה בכלל דירה לעצמנו, או משהו כזה באזור, זה פשוט לא שם, אנחנו חייבים לעשות משהו שונה. חשבתי כל מיני דברים, להקים סטארט-אפ, או להתעשר בגדול מסטארט-אפ, זה הבנתי שזה לא כזה קל, והיה איזה כיוון שחבר, שהיה שותף שלי לפני שגרתי איתך, אמר לי, כדאי לך, הוא אמר, אני עכשיו בודק אפשרות להשקיע בנדלן, ואז אמרתי, נדלן זה גרוע, זה סוחרים, זה בעיות וזה, הוא אמר, לא, יש לי חברים שהשקיעו בנדלן והרוויחו, ועכשיו אני מחפש דירה בחדרה, אני חושב זה היה, ואז אני אמרתי, טוב, בוא ננסה גם, כאילו יש לנו את ההון העצמי לדירה שעולה משהו כמו 500,000, עשיתי קורס נדלן, עשיתי המון עבודת שטח, זה היה לי כזאת מנטורית שליוותה אותי מרחוק, שכאילו שלחתי לה שאלות והכל,
הלכתי, דפקתי הדלתות, ראיתי עשרות של דירות, הרבה מאוד ביקורים בעירייה. הרבה ימי חופש. המון ימי חופש נשרפו לי על זה, ואז בסופו של דבר, חתמנו על הדירה הראשונה שעלתה 550,000 שקל, וזה היה הצעד הראשון שלנו, החוצה מכלוב הזהב. בפרקים הבאים אנחנו נשתף מה אנחנו עשינו בדיוק כדי להגיע ל-11 נכסים, מי האנשים שעזרו לנו בדרך, אנחנו נארח חלק מהם, אנחנו נארח אנשים שאנחנו עזרנו להם, אנחנו נארח אנשים שעשו דרך כמו שלנו או אחרת, שהם גם נכנסו ויצאו מכלוב זהב, או מלכתחילה לא נכנסו לכלוב הזהב, ופשוט הגיעו למצב שהם במצב טוב. יהיו פה גם הייטקיסטים מחברות שאתם מכירים, לא בטוח שנחשוף את השם שלהם, אולי נעוות את הקול שלהם, כמו איזה טייס שבדיוק תקף בתימן, אבל אתם תלמדו מזה המון. חשוב מאוד שתסמנו עוקב בכל הפלטפורמות, ותעקבו אחרינו, אחרי סרטונים, אחרי סיכומים, יוטיוב. זה יעזור לנו וגם לכם. יעזור לנו בטירוף, אתם רוצים לעזור לנו, כי אנחנו רוצים לעזור לכם, ותעקבו ואנחנו נמשיך לספר. ונמשיך לארח בסלון שלנו. איפה שאני ישן לפעמים.